דמוקרטיה היא עניין קשה. צריך לכבד את הכרעת העם, גם אם העם בוחר ראש ממשלה לא נכון לטעמך. יש אנשים שזה קשה להם מדי. קשה להם לחכות 4 שנים עד הבחירות הבאות, ולכן הם מעדיפים לצאת להפגנות. הרי לא צריך לחכות שנים בין הפגנה להפגנה. אפשר להפגין כל מוצ"ש מול היועמ"ש. ואפשר להעביר את ההפגנה לתל אביב, לקרוא להפגנה נגד שחיתות, ולקוות שאף אחד לא ישים לב שאתה מפגין נגד ראש הממשלה רק בגלל שלא אתה בחרת בו. בנאומו השבוע אמר הנשיא ריבלין שהמציאות בוערת. הוא גם שיבח את ההפגנות שהתחילו בכיכר גורן בפתח תקווה ועברו לתל אביב. ההפגנות היחידות שהתנהלו בכיכר גורן הן ההפגנות שמדרבנות את היועץ המשפטי להגיש כתב אישום נגד ראש הממשלה. הנשיא לא הסתפק בשבחים וקרא לאזרחים לעזוב את המקלדת ולצאת לכיכרות. ריבלין, כמו כל מי שהאזין לו, הבין בדיוק אילו הפגנות הוא משבח. הפגנות נגד היועץ המשפטי לממשלה ונגד ראש הממשלה, שהם סמלים לאומיים בדיוק כמו נשיא המדינה, שאמור להיות סמל לאומי מאחד ואפוליטי. אני שמעתי את הדברים, הגבתי להם, והיום אני מורחקת משידור בגלי צה"ל כי קראתי לנשיא חצוף. אוקיי, חתיכת חצוף. טוב, וגם אמרתי תתבייש לך. גם הנשיא אולי התבייש קצת, כי למחרת היום הוא פרסם מעין הבהרה וחזר בו מחלק מהדברים. נכון, אני מודה, לא הייתי מנומסת, ממש לא. ולכן, בצעד חריג בתחנה, שבה אני משדרת קרוב ל-20 שנה, הורחקתי משידור למשך שבוע. האם זו תגובה גלצית הולמת? לדעתי לא, אבל אני מכבדת את החלטת מפקד גלץ ומקבלת אותה באהבה. אבל אני מכבדת ואוהבת גם את הבית השני שלי, ערוץ 20, ערוץ שבו אף אחד, לא מימין ולא משמאל, אף אחד, לא יורחק משידור בגלל שדיבר בחוסר נימוס לנשיא.